שבוע טוב, השאלה שלנו היום היא, יש הגדרה תמציתית לעבודת ראש השנה? ראש השנה זה יומיים, יומיים זה המון המון זמן. זה גם יום מאוד מאוד רציני, ואנחנו יודעים שכל השנה תלויה ביום הזה. כלומר, לכן יש הוראה כזאת שכמה שפחות, עד כמה שאפשר, לא לכעוס ראש השנה, לא לכעוס. יש בכלל הוראה כזאת שעדיף לדבר כמה שפחות בראש השנה. כי כשאתה מדבר בלי הגבלה, אל תעשה שטויות. קיצור, זה יום מאוד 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 טעון. בסדר? מה זה טעון? טעון. יש כאלה שמשווים את זה לקבלת תעודות. כאילו, היום שבו מחלקים תעודות, רק שבשנה של עם ישראל אנחנו מקבלים את התעודה בתחילת שנה, לא בסוף שנה. שזה חסד מאוד גדול. או שלהפך, אפשר לראות את זה הפוך. יש לנו חודש שלם, שגם כל השנה לא עשינו כלום, חודש שלם של התארגנות לתעודה. השנה הבאה, לא משנה. קיצור, אז יש לנו את ראש השנה. מה אנחנו צריכים לעשות ולחשוב ביומיים האלה? בסדר? מאוד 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 גורליים. אומר רבי יהושע שפירא, מצוות היום היא להמליך את השם יתברך על ידי תקיעת שופר. כמו שאומר הכתוב, יום תרועה יהיה לכם. תודה רבה, השם יברך אותך. ולמרות שיש דרשות רבות ומגוונות ושפע של רעיונות שנכתבו על המצווה, הדרך היסודית ביותר היא שיש כאן תרועה שעניינה הכתרה והמלאכה. המלאכת השם יתברך היא על ידי השופר, והרחבתה היא על ידי אמירת ברכות התפילה, מלכויות זיכרונות ושופרות. אז מעניין, כאילו ראש השנה, בעיקר אנחנו חושבים על תפילות, כמו שאמרת, היה לי הרבה תפילות מאוד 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 ארוכות, נכון? המון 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 זמן בבית כנסת. מי שלא נמצא בבית כנסת, סתם כמו עוד שבת, נכון? לכן, קודם כל, מאוד מאוד מומלץ, זה תפילות אחרות לגמרי, זה אווירה אחרת לגמרי. לבוא ולהרגיש את העוצמה הזאת, שכולם בעמידה אחרת. מול השם, כולם בראש אחר לגמרי, כולם מאוחדים כזה, גם ביראה, וגם בשמחה, וגם בהתרגשות, וגם בדריכות, וגם זה משהו, בסדר? מי שיושב בבית ומשחק או קורא ספר, זה יפה, אבל כאילו, חבל להפסיד את החוויה של היום הגדול הזה. אז מה זה היום הזה? היום הזה הוא גם יום הדין. כלומר, יום שבו הקדוש ברוך הוא, אנחנו יודעים, הוא מחליט כל מה שיהיה במשך השנה הזאת. כמה דברים טובים, כמה כסף נרוויח, כמה ילדים ייוולדו, כמה חתונות יהיו, כמה שמחות יהיו, כמה ניצחונות יהיו. כל מה שאנחנו רואים ושומעים בחדשות של הכלל ושל הפרט, הכל נקבע בראש השנה, והכל נקבע לפי איך שהשם מסתכל עלינו באותו יום. אז ראש השנה זה לא כשהוא מסתכל על העבר שלנו? גם, אבל בעצם אנחנו יכולים לתקן. אפשר לתקן הכל. גם כל השנה עשינו מלא שטויות, ולא מגיע לנו, לפי הדין, לא מגיע לנו שנה טובה. אבל בראש השנה אנחנו עומדים ומקרבים את הלב שלנו, אז כמו כל תשובה מוחקת לגמרי את כל מה שעשינו עכשיו. אז זה מאוד תלוי איך אנחנו מתנהגים ואיך אנחנו עומדים מול השם בראש השנה. ואנחנו נעמוד מול השם בכבוד, בתשובה, בכוונות טובות, אז אנחנו יכולים לגאול את כל הציון שלנו. הציון שיגדיר את השנה הבאה שלנו. אז ראש השנה זה יום הדין, ולכן זה יום של דריכות, זה יום של יראה, של כבוד ראש, ושל יום עצמתי. אמרתי לכם, הייתי פעם עם אמא שלי בבית משפט לעבירות תנועה. לא כזה גורלי, בסדר? מקסימום, הדבר הכי גרוע שאפשר לגזור עליך, בדרך כלל, זה מקסימום ישללו לך את הרישיון נהיגה. לא סוף הדרך. אבל עמדתי שם איתה בתור,
היה איזה תמרור שהסתיר אותו איזה עץ, והיא לא ראתה את התמרור, וזה לא היה באשמתה, אז בא איזה שוטר, נתן לה דוח על זה שהיא עשתה פנייה, והיא לא ראתה את התמרור, כי זה היה מאחורי עץ, לא משנה. אז היא ידעה שהיא בסדר גמור, היה לנו תמונות וזה, להוכיח, אבל כאילו זה מין תור כזה, כולם נכנסים לאולם ביחד, ואז כזה השופטת יושבת שם, ואוקיי, אדון כך וכך, בוא תעבור, מה יש לך להגיד, אתה מואשם בכך וכך וכך, יש לך משהו להגיד לטענתך? כן, וזה, והשופטת כזה יושבת שם, ומסתכלת וזה, ויש עוד איזה אחת שכזה מקלידה כל מילה שעושים, וכל גירות באף שהנאשם עושה, כי אולי הוא משקר, ואולי זה, קיצור, זה מפחיד. עכשיו שוב, הדבר הכי גרוע שאפשר לעשות שם זה אולי מקסימום לקחת לך את הרישיון. זה לא, או איזה קנס, 500 שקל, מה כבר יהיה, כאילו. אבל זה פחד, יש פה שופטת, או שופט שהם מחליטים מה יהיה איתך. וזה הכל עומד על איך אתה מסביר את עצמך. אז לכן ראש השנה זה יום מאוד מאוד גדול. מצד שני, הנושא של התפילות, הנושא של עיקר ראש השנה, זה בכלל לא קשור לדין שלנו. המלאכת השם על העולם. עכשיו, אכלתם עכשיו עוגה. מה אמרתם? ברוך אתה השם, אלוקינו, מלך העולם. כלומר, לפני שאכלתי את העוגה הזאת, קודם כל הכרתי בזה שהשם הוא מלך העולם, נכון? אחלה, למה אני צריך יום שלם כדי לעסוק בזה? אני כל יום, מיליון פעם ביום, מברך ואני מגדיר שהשם הוא מלך העולם. ולמה? מה? כן. נגיד באמוצי, ונגדו סעודה שלישית. אז יש אמוצי, ואז זה כאילו אומר על הכל, שלושה רעיון. זה לא אוכל רק סעודה. כן, אבל אתה לא אוכל רק בסעודה והמוציא הזה הוא כולל רק על הדברים שמסביב. אתה בעצם שואל, אבל יש לנו רק ברכה אחת על כל הסעודה. זה מה שאתה שואל? כן, אבל נגיד אם אתה אתה שמברכים על הלחם, אז אתה לא כזה מקשיב, אבל זה עדיין זה. אתה לא כזה מכוון? אתה פשוט אומר את מה שאתה הולך להגיד לפני שאוכלים, כדי שתוכל לאכול. זה אתה מתכוון? כן. אז זה נקרא? שזה נחשב. נכון? ברכה יכולה להתאפס, כן, אני צריך להגיד איזה מלמול כדי להסיר את המחסום לפני שזה נכנס לפה. נכון? זהו, אז זה לא באמת שמיליון פעם אנחנו מוליכים את השם על העולם כל יום, נגיד זה לא... אין את האווירה של ראש השנה. אין את האווירה. כן צריך את הראש השנה, זה לא באמת מספיק. נכון. בואו נקרא את הפסקה השנייה, ואז נדבר על זה. העמדה הבסיסית המובעת כאן היא שכמו שבמלכות בשר ודם, כשמתקבץ המון עם, והם מריעים ומכריזים בפני עצמם ובפני העולם כולו יחי המלך, כך כשישראל מתקבצים בבתי כנסיות ותוקעים ומריעים, הם מכריזים בפני עצמם ובפני העולם כולו על מלכותו של מלך מלכי המלכים. ובכל שנה כשמתחדשת הבריאה ביום ראש השנה, מלכותו מתפשטת על כל העולם כולו, ועל כל יצור ועל כל פעם. בסדר? אז זה יום שאנחנו... עכשיו, מי מקשיב? כאילו, אנחנו מניחים את השם על כל העולם, אבל כל העולם ממשיך להרגיב. אף אחד לא יודע שהיום שונה. נכון? אבל לנו זה משנה. זה יום אחד שבפועל הוא יומיים, שאנחנו מתרכזים בזה כמו שבת. שבת זה יום פלוס לילה לפני. ראש השנה זה לילה לפני, יום שלם, ואז עוד יום שלם. ובראש השנה אנחנו מניחים את השם
על עצמנו, וזה כבר מכיל את ההמלכה שלו על כל העולם. יש הרבה מה להעמיק בזה, על חסידות מדברת על זה המון המון המון. מה זה הדבר הזה שהשם הוא המלך? שאנחנו אומרים שהשם הוא המלך? בפועל זה עניין של התרכזות בעיקר של העיקר של העיקר של העיקר של האמונה שלנו. האמונה שלנו היא מתחילה קודם כל בזה שריבונו של עולם הוא המלך שלנו, הוא המלך של כל העולם, ואין עוד מלבדו. בסדר? אז אין באמת, ביום הזה שבו נקבע מה הולך לקרות השנה, אנחנו יודעים, באותו יום אין חיזבאללה, אין חמאס, אין הבית הלבן, אין ארצות הברית, אין פוליטיקה, אין שום דבר. הדבר היחיד שקובע מה יהיה, זה אך ורק השם יתברך. ואנחנו יומיים מחדירים את זה ללב שלנו, וגם מחדירים את כמה שאנחנו קשורים אליו. הזכרתי לכם את המשל הזה הרבה פעמים, זה משל שאני מאוד מאוד אוהב אותו, שאם אני אומר לך, נעלם, שאת המלכה על כל היתושים ביישוב, זה מחמיא לך? בכלל לא. למה לא? זה אומר שאני מנהיגה את כל היתושים ואני לא... כאילו לא יודעת. לא מחמיא, נכון? עכשיו יש לא היתושים, החתולים. את המלכה של כל את המלכה של כל התאילנדים, בתאילנד. זה כבר יותר. זה יותר טוב, להבין, נכון? זה יותר טוב, אבל יש לך מה לעשות עם זה? לא, כי אין שום קשר, את פה, הם שם, את לא מבינה אותם, הם לא מבינים אותך. המלכות הזאת, גם אם באמת את, נגיד, אמרתי לך כזה דבר, הכתרתי לך למה, אין לך מה לעשות עם זה, כי אין שום קשר בינך לבינם, נכון? נכון? מה? שמה? שיש לעזריה לך לקבל בירושה. הוא קיבל בירושה מפעל מכוניות, כן. אז כאילו אף פעם לא היה שם. אין לך מה לעשות עם זה, נכון? אז לעומת זאת אם אני אומר לך שאת מלכת הכיתה. זה אחרת? כן. למה זה אחרת? כי קשורה להם ויש לך כן. אז כשאנחנו אומרים השם אתה המלך שלנו, מלך העולם, אלוקים, הבלתי מוגבל, שמזיז גלקסיות ובורא הכל, ואתה המלך של כמה חבר'ה לך ששותים קפה ושמציק להם ומגרד להם והם מתעצבנים ויש להם יצר רע והם חיים כמה שנים ואז מתים כאילו מה הקשר בינו לבין המוגבלות שלנו? מה הקשר? יש קשר? אנחנו הבנים שלו? הופה! יפה מאוד. אפשר להסתכל עלינו, להגיד אנחנו בני אדם, אנחנו יודעים. אנחנו כולה בני אדם, כולה חיות מפותחות. נכון? וזהו, אנחנו... כשהוא עייף אז הוא ישן, נכון? הוא נרדם, נכון? וכולי. אז זה מי שאני, מה אני אעשה? אלה הדברים שאני אוהב לאכול, אלה הדברים שאני אוהב לראות, אלה הדברים שאני אוהב לעשות, אלה הדברים שאני לא אוהב לעשות. זהו. מה הקשר ביני לבין אלוקים? כלום. אומר ריקי. אנחנו הבנים שלו. במה אנחנו הבנים שלו? אנחנו לא רק הבנים שלו, אנחנו לומדים תורה, אנחנו מתפללים, עושים תהילים. לא רק בנים. מסרחים אותו. אני חושבת שזה פחות קשור לאיך שזה נראה ומה היכולות יותר. הקשר. כאילו יכול להיות לי גם קשר כזה עם כלב. כאילו. באיזה מובן? כאילו יש לו יכולות אחרות ורצונות אחרות ואני עדיין קשורה אליו. כי בחרת אותו לעצמך מתוך כל הכלבים שהיו בחנות. והוא בחר בנו בתור אב. זהו, זה שאני אומרת, זה ההמשך של הממשל כאילו.
תכלס באמת מוזר שאנשים כל כך קשורים לכלבים שלהם ומוכנים להוציא 500 שקל בחודש על אוכל בשבילם, שבכלל לא אכפת להם. אנשים נקשרו, זה באמת תופעה מוזרה. אבל נגיד מילא, בסדר, כשאנחנו מניחים את השם עלינו, יש לזה קטע בסוף, זה משפיע בסוף, זה אמור להשפיע על השם. אבל אם אנחנו מניחים אותו על כל העולם, ובכל העולם אין מושג מזה, איזה משמעות יש להמלכה הזאת. מה זה משנה? אנחנו בדיוק למדנו, היה לנו לימוד עם הרב חיים השבוע, והוא אמר משהו מהרב קוק, ודיבר על זה שארץ ישראל יש לה קדושה בפני עצמה בלי קשר עם יהודים גרים בה או לא גרים בה. ורציתי לשאול, אולי לזמן לשאול, אבל איזה משמעות יש לקדושה שלה אם יהודים לא נמצאים בה, או לשבת? איזה משמעות יש ליום שבת לקדושה שלו אם אף אחד לא שומר אותה? נכון. אז יש לנו כוח ומשמעות לתת ביטוי לקדושה קיימת, גם של הארץ, וגם של השבת, וגם של המצוות. נכון. אני חושב שזה חוזר למה שריקי אמר. הגוף שלנו מגרד, הגוף שלנו עייף, הגוף שלנו אוהב ביסלי. אבל יש לנו נשמה. הנשמה שלנו היא מה שעושה אותנו הבנים שלנו. נכון? מה, אבל לכל בעל חי או לאדם יש נשמה. נגיד אני מגדל את העוגרים שלי, הם הבנים שלי. לא. יש להם נשמת חיים. נשמת חיים זה שונה מנשמת ישראל. זה נשמת חיים זה אומר שהשם עכשיו מחיה אותם. הוא גדל אותם, אתה דואג להם, זה לא, זה לא משהו שבא ממך. לא קנינו אותם, הבאנו אותם אליך, אתה החלטת לדאוג להם. מחר אתה יכול להחליט שאתה מוסר אותם למישהו אחר. נכון? נכון. אבל הנשמה האלוקית שלנו, הנשמה הטהורה שמהשם במתנה קיבלנו. נכון? אז קיבלנו את הנשמה שלנו מהשם, אנחנו חלק ממנו, זה מה שעושה אותנו הבנים שלו, זה מה שנותן לנו את הקדושה שלנו, את הקדושה של יהודי, גם אם היהודי לא מודע לזה, לא מכיר את זה, לא עושה עם זה שום דבר, עדיין יש בו נשמת ישראל. בסדר? וכשאנחנו ממליכים את השם, אנחנו קודם כל אומרים, הוא קשור אלינו, אנחנו מחוברים אליו יותר מהמלאכים, הרבה מהפיוטים הם כמה שאנחנו על הפנים, אנחנו מפשלים, אנחנו עושים, אנחנו נופלים, אנחנו מתעייפים, אנחנו מתים, אנחנו עושים כל מיני דברים, ועדיין אנחנו מעל המלאכים, הטהורים והשלמים והקדושים. אנחנו ממליכים את השם עלינו, אנחנו בעצם אומרים, אנחנו נשמה. זה מי שאנחנו באמת, מה שבאמת מעניין אותנו, זה שהשם ימלוך עלינו. אבל לא רק זה, אנחנו הבנים של אברהם אבינו. אברהם אבינו בעצם רצה להמליך את השם על כל העולם. אז נכון שהעולם לא מודע לזה. הברזילאים ממשיכים לשחק כדורגל, והצרפתים ממשיכים להכין יין, ולא יודע מה. כל אחד ממשיך ללכת לעבודה כרגיל בכל העולם, אבל... בישראל הם לומדים תורה. בישראל לומדים תורה. ואנחנו לא מסתפקים בזה שהשם ימלוך עלינו. המלוך על כל העולם כולו בכבודך. אנחנו רוצים שבסוף כולם יכירו את השם. כולם יתחברו אליו, הוא אבא שלהם. מה? כן, נכון. הוא יצר אותם. הוא גם נתן את הכיוון של כל העולם, את המשמעות של כל העולם. אתם יודעים כמה, השאלה הכי נפוצה בפילוסופיה של בני אדם זה, למה אני חי? מה יש לי לעשות בחיים שלי? יש לנו את התשובה. כי אנחנו מחוברים למי שברא את כל העולם וכל האדם. אנחנו פשוט רוצים לחבר את כל העולם אליו. אז זה העניין של היום הזה. ואנחנו לא מסתפקים רק שאנחנו נהיה טובים וצדיקים. אנחנו רוצים שהאמונה תגיע לכל ברואיו. לאיזה עולם יהיה? איזה עולם יהיה? כשכולם, תבינו שכולם... כן, משהו כזה. איזה עולם יהיה? כשלכולם יהיה אמונה. יהיה קשר עם השם. זה מה שאברהם אבינו עשה, וזה התפקיד שלנו גם. עולם בלי אויבים. אף אחד לא רוצה להיות אויב של אף אחד. כי לכולם יהיה אמונה בהשם. אז למה ראש השנה זה יום שבו אנחנו מסתגרים בבועה שלנו בבית כנסת ותוקעים בשופר? למה זה לא יום שכל אחד מקבל אזור בעולם וטס להסביר בו יהדות? מה זה עוזר שאנחנו בבועה שלנו
מתפללים ממליכים את השם. שאלה טובה מאוד. בסוף הכל מתחיל מאיתנו. אם אנחנו נדע לעשות את התפקיד שלנו כמו שצריך, כשאנחנו מתרכזים בעצמנו, הרב צבי יהודה נראה לי אמר שקירוב זה כמו, צריך להיות כמו רדיאטור. אתה לא מעיל, אתה רדיאטור. אם קר לכולם, אתה צריך לחמם, אתה צריך לוודא שאתה לא רק מתעטף במעיל, אלא אתה צריך להיות מפזר חום שדואג להפיץ חום לכל העולם. אז ראש השנה אנחנו מתרכזים בכל כולנו, מקדישים לזה המון שעות והמון ריכוז. אנחנו מתחממים בזה. רוחנית זה פועל לכל העולם, זה יום שבו השם קובע מה יהיה לכל העולם. הוא צריך שאנחנו נעשה את התפקיד שלנו כמו שצריך. אחר כך את הפצת האמונה לכל העולם עצמו, קודם כל אנחנו יכולים וצריכים לעשות את זה כל השנה. ועכשיו שיש אינטרנט ורשתות ויש יוטיוב ויש המון דרכים להפיץ מסרים, אז זה בהחלט זה. אבל בראש ובראשונה, קודם כל, עם ישראל, אנחנו נתרכז בלהיות אנחנו. אנחנו נתרכז במסר הזה, במשמעות הזאת, אז זה כבר, זה מכה גלים, זה מה שהשם צריך מאיתנו. בסדר? ואיך זה נעשה? על ידי תקיעת השופר. זה אומר פה שתקיעת השופר זה כמו טרוטורה, ויש בזה משהו כזה, ויש גם עוד משמעויות של תקיעת שופר, שאנחנו נדבר עליהם בהמשך. אבל העיקר, גם מי שרוצה לישון את כל ראש השנה, לא מומלץ. ראש השנה גם עדיף למעט כמה שיותר בשינה. כאילו לישון טוב בלילה, אבל לא לישון ביום. אבל גם מי שמעדיף לישון ולקרוא קומיקסים כל היום, שיבוא לתקיעת שופר. זה עיקר היום. בסדר? אבל למה? כן, חמור. אם מוקדם כמו הספר, מוקדם שומע את השופר, אבל רוב הזמן הוא בספר. זה עדיין עיקר של שומע? בטח. העיקר שהאוזניים ישמעו את השופר. כמובן להתכוון לקיים את המצווה של שמיעת שופר, וכשאנחנו שומעים את השופר, לחשוב על זה שאנחנו ממליכים את השם. הוא שקוע בספר. אז עדיף לא להיות שקוע. לעצור את השקיעה בספר, לעצור את זה לכמה דקות, ללכת לבית כנסת, לשמוע תקיעת שופר, ולחזור. בסדר? שוב, מאוד ממליץ לבוא לבית כנסת, אפילו 10 דקות, רבע שעה פה, רבע שעה שם. פשוט תתחבר לאווירה. זה עוזר, הרי אף אחד לא אוהב להרגיש שהוא עושה משהו סתם. זה הרגשה הכי מבאסת. סתם עוד יום. טוב, נחכה שיגמר, משעמם. אז יש לנו יום קדוש, יום מיוחד, יום גורלי, לבוא לבית הכנסת ולהרגיש את השינוי באווירה. ואז גם כשאנחנו לא בבית הכנסת, אנחנו מרגיש יותר מרוכזים בגדולת היום. בסדר? וככה גם תהיה לנו שנה הרבה יותר טובה. בסוף השם רוצה שאנחנו ניקח את החגים של הברצינות, נכון? אבל אז זה לא בהכרח קשור למה שהשם יגזור עלינו בשנה הזאת. זה שיומיים בשנה אתה מזכיר לעצמך שהשם מלך העולם. בעצם הידיעה הזאת עושה לך שנה טובה יותר. נכון. אבל זה גם. מה גם? כן, ההמלכה של התפילות, ובעיקר בתקיעת השופר. כן, ודאי שהיא מה גם בתורת הנסתר, כאילו זה מאוד, השופר ממתיק את הדינים, והוא מהפך את כל הדינים לרחמים, וכאילו יש הרבה מה ללמוד ולהתעסק במה השופר עושה. אנחנו מדברים עכשיו באופן כללי על מה זה היום הזה, מה זה היומיים האלה. תקיעת שופר זה חלק קטן מהיום. נכון. בשאר היום יש לנו הרבה אחריות, הרבה מה לעשות, הרבה מה לחשוב, הרבה מה לתקן, הרבה מה להשפיע. אחרי נגיד שמחת, כאילו השנה, אז דיברתי עם מישהי והיא אמרה לי שכשהתחילו לשמוע על כל המלחמה וזה, אז היא הרגישה שזה באשמתה, או באשמת כולנו שלא התפללנו מספיק בראש השנה. זה נכון? שכאילו אם היינו מתפללים חזק ומתכוונים קצת יותר, אז לא היה מלחמה. וכאילו אף אחד לא באמת ציפה לזה שהיא מלחמה,
אתה מתפלל שבשמחת רבים. לא, אבל אם רק בגלל שבראש השנה נקצר הכל, אז איזה פספוס כזה, אם רק היינו משקיעים קצת יותר, אז זה לא היה קורה. זה נכון לחשוב ככה? בסדר, זה לא, אם את באמצע שנה פתאום חולה, אז כאילו, אז את יכולה להגיד, אוף, למה לא התפללתי בראש השנה? זהו, גם זה אפשר זה לחשוב. יצא. בסוף הכל נקבע בראש השנה. כן, המלחמה נקבעה בראש השנה. לא בטוח בוא נגיד זה הפוך. כאילו, מה היה בראש השנה שעבר, אין לנו מה לעשות עם זה. אנחנו יכולים לקחת את המחשבה הזאת, את הרעיון הזה, לראש השנה הקרוב. ולהגיד, אוקיי, קודם כל, באופן כללי, אנחנו לא מבינים כלום בחשבונות השם. כאילו, אם הוא החליט שעם ישראל צריך את המלחמה הזאת, צריך את האסון הזה, צריך את כל מה שעברנו בשנה הזאת, וזה הצמיח דברים מדהימים, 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 שלא היו, חלקם אי פעם, לא היו. והמון צער, והמון דם, והמון כאב. ככה הוא החליט, זה מה שהוא החליט שצריך להיות. והוא החליט את זה בראש השנה, זה נכון. להגיד, הכל בגללי, כי אני לא השקעתי מספיק, לא יודע, זה כאילו, אנחנו לא... כאילו, השם שופט כל אחד לפי היכולות שלו, לפי המידות שלו. הוא יודע, נכון, יש הקלות בבגרות למי שכאילו, מתחשבים במצב של כל אחד ואחד, ולפי זה דנים אותו. אז אפשר להגיד, טוב, הייתי משקיע יותר, היה יוצא יותר טוב, אבל אין לנו באמת איך לדעת. אנחנו יכולים לקחת את המחשבה הזאת לראש השנה הקרוב. להגיד, אוקיי, יש לי השפעה אדירה על מה שיקרה, ומאוד אפשר להגיד לי הפוך. השם קבע שצריך מלחמה, אין מה לעשות, זה מה שההיסטוריה צריכה כרגע. בזכות שאני נצרתי את לשוני בראש השנה, בזכות זה עכשיו נוצלו 300 חיילים במשך השנה, נגיד. והיו עוד 800 ניסים שקראו עליהם בחדשות. כל כזה, וואו, ברוך השם, ונשיא איראן התרסק, וחיסלנו את ההוא, וניצחנו, וכבשנו, והכוח לראש הממשלה לעמוד בעוד לחץ חברתי, ובינלאומי, ומלא דברים. וזה כן, זה בעקבות הטוב שלנו גם כן. אז אנחנו יכולים לקחת את זה, ולתת לזה להעצים אותנו. חוזר למה שאמרנו שבוע שעבר. העיקר להתקדם. מחשבות מחזקות, מחזק. מחשבות מחלישות, לייף. גם. אז בהצלחה לנו. ויש לנו שבועיים, פלוס, להתכונן. עדיין לא הבנתי למה צריך להתפלל בראש השנה אבל מתפללים על הכל בשביל שכאילו שהשם מחליט את זה כאילו הוא מחליט את הכל כאילו בראש השנה. כן, אבל במשך ראש השנה. וגם הוא החליט משהו, נגיד, כי בכל שוב, מה אני מבין מזה? אף אחד לא מבין מזה, אבל וגם אם הוא קבע, נגיד, משהו בתחילת ראש השנה, אם באמצע היום השני, אז מישהו חזר בתשובה עוד יותר, או תהיה את הלב שלו עוד יותר, אז ודאי שזה משפיע. כן, הסליחות של ראש השנה, לפחות אצל האשכנזים, הן מאוד ארוכות, והן מאוד מטלטלות, והן מאוד... הן הסליחות הכי עוצמתיות של כל השנה. הסליחות של ערב ראש השנה. אבל בסוף אף אחד לא יודע בדיוק מתי הוא עצמו נידון, וזה מאוד, יש לנו הזדמנות להשפיע לאורך כל אחד. אבל אני אומרת, כאילו, שבראש השנה השם קובע וביום כיפור חותם. כן. ובשנה רבה חותם שוב, ובחנוכה חותם שוב, וכל יום מחדש חותם שוב. אבל בספרות התמזלת או אחת הבנות, ספרות זה כאילו שהיה איזה איש שנקבע לבראש השנה שצריך להידרס ולמות ממשאית. ממשאית. ואז כאילו, הוא כאילו מתפלל, כאילו, במשך השנה כאילו עושה אפילו וזה, ואז כאילו באותו יום כזה, שהוא עבר כאילו, ועושה כאילו וזה, זה היה כאילו, נעצרה כזה, כזה. לא, בספרת את הקט, הוא התפלל כל השנה שהוא יזכה בלוטו. כן?
כן, הוא התפלל כל השנה שיזכה בלוטו, ואז הוא לא זכה בלוטו, והוא הלך מבואס, ואת כל התפילות האלה השם לקח ועצר את המשאית שנקבע לו שהיא תדרוס אותו. זה את הסיפור. כל השנה יש כוח לתפילות, נכון. נכון? ותשובה כל השנה משפיעה ועוזרת, אבל בסך הכל, מה שנקבע בראש השנה. אם לא תעשה את זה, אם נקבע משהו לא טוב, או לא מספיק טוב בראש השנה, יש לנו עוד 10 ימים לשפר ציון, להוציא עוד יותר טוב. אחר כך יש לנו עוד הזדמנות לשפר את זה עוד יותר. בסדר? אבל הבסיס הוא נקבע בראש השנה. וזו רק מילה שהשם אוהב אותנו, שהוא מוסיף לנו עוד ועוד הזדמנויות. אבל העיקר זה תמיד בכל שלב להיות בזה עכשיו. עכשיו בראש השנה, זהו, אין יום כיפור, אין שום דבר. עכשיו אני בראש השנה. וכן. הצלחה לנו. נשכח. ברוך אתה, אדוני אלוהינו, מלך העולם, בורא, מיני מזונות. אמן.